זה עסק חדש, HD Kids. זה עסק שאין כמותו באזור, בכל האזור הצפון פה. פתחנו עסק שהוא חדרי שינה ומיטות לילדים עד גיל נוער. יש פה מיטות מעוצבות. אני בטוח שכל ילד וכל אפילו אב ואמא שנכנסים לפה מתלהבים מאוד. אפילו ההורים מתלהבים לקנות לבנים שלהם יותר מהבנים שהם רוצים לקנות. ברוך השם, המוצר עושה את שלו. כל הורה וכל ילד וילדה שנכנסו לפה חזרו על מנת לקנות. אני מקווה שכל פעם נביא דברים חדשים, העסק הזה ילך חזק, במיוחד בקרמל. בלי ספק שהצבע הוורוד הוא לבנות. יש לנו שני חדרים שהם מעוצבים מיוחדים, שמאז שהכנסנו אותם לפה, השני החדרים האלה הולכים בצורה מדהימה. העפנו כבר את החדרים האלה. אנחנו תמיד מביאים דברים חדשים, דברים שאין בכלל בכל, נראה לי, בארץ. אני לא יודע אם יש, זה צריך להיות עסק אחד או שניים. למשל, המטלי הבגדים הזה זה בצבע עיפרון, שאתה יכול לתלות עליו את כל הבגדים של הילדים המעילים, שנותנים עוד צבע לחדר שינה, שמשלים את החדר שינה מכל הצדדים. אפילו המיטה, אתה רואה שהמיטה פה מעוצבת. יש לנו גם את הסדינים שגם יכולים לעצב את החדר. ברוך השם, הבאנו דברים שאין כמותם פה בקרמל, על מנת שאנחנו נהיה מיוחדים בכל דבר. יש לנו כיסאות ושולחנות לילדים עד גיל 4-5. אנחנו תמיד נשאף שכל פעם, כל חודש, חודשיים, נשאף להביא דברים חדשים, שעל מנת שהילד כל פעם שיכנס לפה יראה דברים חדשים ויקנה ויהנה מהמוצר שהבאנו. לנו, אם תראה את הדברים, הם ממש מיוחדים, שהילד יכול ליהנות ממגוון של דברים, איפה הוא יכול לשים את הספרים, איפה שהוא יכול לשים את המחברות. יש לו מקום גם לשים את המקלדת, שהחבר'ה שעצבו את הדברים האלה חשבו על כל דבר, על מנת שהילד שישב ליד הספרייה יהיה ממש, לא צריך לזוז לא ימינה ולא שמאלה, ממש לשבת ולעשות את העבודה שלו בישיבה אחת. הבאנו מלאי ממש גדול, ברוך השם. מאז שפתחנו את העסק אנחנו כמעט חודשיים פה, אנחנו מוכרים ממש טוב. למשל פה החדר, זה החדר האחרון שנשאר פה, עשינו מבצע, כל הקודם זוכה. זה חדר שינה שעלותו 6,300 שקל ללא מזרון. עשינו מבצע בגלל שזה אחרון בתצוגה, עשינו מחיר מיוחד 6,000 שקל, כולל מזרון, כולל ציור על הקיר וכולל הרכבה והובלה. אני חושב שבמחירים שאנחנו נותנים פה הם ממש סבירים ואפילו ממש זולים. כל בן אדם שיבוא לבקר אצלנו ידע על מה מדובר. החומר פה, העץ פה זה MDF. אני בטוח שכל אחד שיבוא לפה הוא יענה לא רק מהמוצרים, יענה מהתצוגה שעשינו פה באוספי אבי דלית אלכרמל. אני, החברה לא נותנת לי ביטוח וזה, אבל אני לוקח על עצמי כל דבר שברור שלא שבירה, דברים שבדיוק שאנחנו מרכיבים ואז יש משהו לא טוב, אנחנו מחזירים, אנחנו מביאים משהו במקום. אבל בטוח, אם הילד ישבור, זה לא באחריות שלנו, זה באחריות של הילד. הילד צריך לדעת איך להתנהג גם למיטה שלו. החומר הוא ממש חומר מעולה. גם רמת הגימור של המיטות וכל העבודה פה זה בכדי שהילד לא ייפגע. אם זה בזוויות של המיטות, אתה רואה שיש מן חצי עיגול וזה לא פינות שאז שהילד ידפוק את הראש שם. אז ברוך השם, מי שעשה את המיטות האלה חשב על כל דבר, שהילד יצא מבסוט מכל הבחינות. אנחנו נמצאים מתחת לבית, שזה ליד קואלה, ליד בנק הפועלים. זה הסניף מספר אחת שלנו. קוראים לעסק הזה HD Kids. אנחנו בעזרת השם נפתח עוד עסק בקרוב בדליית אלכרמל. כרגע להזמנות, לכל מי שרוצה להזמין, לכל מי שרוצה לבקר אצלנו, זה בדיוק באספיה בכביש הראשי. מספר טלפון זה 0483-96-200. כל המעוניין שיבוא לבקר ויתרשם מכל התצוגה שיש לנו פה בחנות. המיטה הזאת זה מיטת נעל, שהשווי שלה היה לפני שבועיים 2,100 שקל כולל מזרון.
בגלל החגים עשינו מבצע שהוא כולל מזרון, המיטה בשווי 1,500 שקל. המיטה שלידה היא מיטת אוטורלי, שהמחיר שלה היה 2,300 שקל. עשינו כולל מזרון, מחיר תצוגה ואחרון, אין יותר במלאי, 1,700 שקל, כולל מזרון, מחיר מציאה. המיטה הזאת היא לארבעה ילדים, אני בטוח כל אב ואמא ירצה להיות שיש לו, שיהיה לו בבית מיטה כזאת, זה לארבעה ילדים. יש פה למטה ילד אחד, יש פה שני ילדים שיכולים לישון פה, ולמעלה יש גם עוד מיטה למעלה. במקום לעשות שלוש או ארבע חדרים לילד, אפשר בחדר אחד להכניס את הילדים, חדר ממש מושך, ממש מעוצב יפה. וכמו שאמרתי לפני, כל מי שיבוא לפה הוא גם יתרשם יותר, ידע יותר פרטים על החדר, והחדר הזה בשווי 4,500 שקל. מחיר גם מחיר טוב. לרגל החגים שמתקרבים, אני רוצה לברך את כל העדות בשם HD Kids, ולאחל להם אחלה חג שמח, ולבוא לבקר אצלנו ב-HD Kids, עוספיה כביש הראשי. Oh.